בוקר טוב לכל הסניף, שוק פורים יהיה מטריף, יהיו פרסים שווים ובלגן. הנה זה בא זה קורה, שוק פורים הרואה, הזיה. נכון שיש בכל שנה, אבל הפעם יהיה פצצה. נרים פה וואחד חגיגה. לשוק פורים כולם באים, גם בנות, גם בנים ונהנים, עם המשפחה וכל החברים, בי"ב באדר תרימו כי יהיה פה משוגע, שוק פורים. ליאור ינה יעליה, מה הולך פה וואליה? זה לא כמו חיים ועמיקה. אתה בטוח? מה בטוח? כן בטוח שצריך גם מצב רוח, ויאללה בוא נתחיל את המסיבה. נכון שיש בכל שנה, אבל הפעם יהיה פצצה. נרים פה וואחד חגיגה. לשוק פורים כולם באים, גם בנות, גם בנים ונהנים, עם המשפחה וכל החברים, בי"ב באדר תרימו כי יהיה פה משוגע, שוק פורים. פיצות פופקורן בברד, עם הגרלה, עם אחלה דברים, אם עושים כבר שוק אז על רמה. בריסק אמר לי תסדר, מי זה לא מספר שאחרי השוק שום סניף לא יישאר. לשוק פורים כולם באים, גם בנות, גם בנים ונהנים, עם המשפחה וכל החברים, בי"ב באדר תרימו כי יהיה פה משוגע, שוק פורים.